יאללה, ניתן. אני עולה. אתה מבין? אני עולה חדש. אתה הראשון שעלית על הזה. האמת חשבתי יותר שבילים היום, אבל גם זה בסדר, כי אני פשוט לא יודע אפילו לכמה הספיק הסוללה, מה, מי, מו, כאילו ממש טרקטורון הזה בשבילי זה כאילו חידה. הזמן עושה על 2. למה? ו3 כשאתה נוסע במהירויות לא גדולות אז הוא יותר מדי אלים, יותר מדי בומים. על 2 סבבה, כן, כל זה בינתיים, כל עוד אני אתרגל.
למה אני לא משתולל? כי עוד פעם, אני לא יודע אם יספיק לי הסוללה או לא, זה הקטע חבר'ה. ובאסה כשסוחבים אותך. כמה אמרתי? יצאנו מפה ב-50. רוצה להתלונן? אתה לא מבין איזה התאפקות. מה? בואי, אתה רואה את הכבישים, איזה מוחלך. תראה את זה. לא חזרנו. מה, לא טוב? לא נהנית? הייתי לב. דימה, לא היה טוב? אני טוב, סבבה, פצצה. טוב, רציתי בגלל שטוב, למה לעצור? היה טוב. בוא נמשיך, אני נעשה אותי בחזרה. אמא שני, אני מוכן איתך ביחד, עכשיו בחזרה אני עושה איתך, בן זונאים לו. תראה איזה יופי הטרקטורון. אתה מכיר עכשיו, אתה יודע, אני איך? אמא שני, אני עושה איתך את זה בחזרה, אני יש. תביא מתח. טוב, ככה זה נגמר. ככה זה נגמר.